תגיד, מה, יכול להיות שאתה בלי ציצית? שמתי לב שהתספורת שלך לא מעל העצם, זה בעיה, זה בעיה. החצאית שלך לא מספיק, נו. ומה עם השרבולים, אה? ואתה עוד קורא לעצמך דתי? בואו נדבר שנייה על הוכח תוכיח את עמיתך, יאללה? יש באמת המון מצוות מקסימות בפרשה, נגיד מצוות לקט שכחה ופאה, שאומרת שצריך להשאיר קצת מהיבול בשדה כדי שהעניים יוכלו לבוא וללקט. לא לקלל חרש, לפני עיוור, לא לשים מכשול. בסיס של מוסר אנושי חשוב מהן כמו, וכמובן מצוות ואהבת לרעך כמוך, אחת המצוות המפורסמות בתורה. אבל במחילה נדמה שאחת המצוות החביבות על הישראלים בכלל ועל המגזר התורני בפרט היא דווקא מצוות הוכח תוכיח את עמיתך. נו נו, זה באמת מצווה זורה להידור מיוחד, להקפדה יתרה, נכנסה לנו עמוק ללב והיא בוקעת מאיתנו באופן טבעי. ומעצבן במיוחד, אנחנו כל כך מהדרים במצווה הזו שלא נאפשר לשום פוסט או ציוץ לחמוק לנו מתחת לרדאר ומיד נגיב במלוא הכיתור. לא כדי לפגוע חס וחלילה, נראה לכם, פשוט כי זה מצווה. אז אני לא הולך להיכנס עכשיו לגדרים ההלכתיים של המצווה הזו, אבל בוא רגע נקרא את הפסוק בהקשר שלו. לא תשנא את אחיך בלבבך, הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תשא עליו חטא. זאת אומרת, אם אני מבין נכון, לא תשנא את אחיך בלבבך, כלומר, אל תשמור דברים בבטן, אלא הוכח תוכיח את עמיתך. אל תתבשל עם זה יותר מדי, אל תיתן לזה לגלוש. תגיד לו, דבר איתו, אל תצבור כעסים. רק ככה תוכלו לפתור את זה ולא תישא עליו חטא. זאת אומרת, לא תשמור לו חטא על החשבון. וזה גם מתיישב אחלה עם הפסוק הבא שהוא לא תיקום ולא תיתור. תראו מה זה, התורה מצווה אותנו לא רק שלא לנקום באדם שפגע בנו, אלא אפילו לא לשמור לו טינה. זה הרי המשך של אותו עניין. בקיצור, הציווי על התוכחה הוא לא בשביל להביא למריבה, להפך, בשביל לקרב באמת בין אנשים. התורה בחוכמתה אומרת, אם יש לכם כעס על מישהו, תפתחו את זה איתו. זה מה שמכין אותנו לציווי הנפלא, שהוא הסוף של אותו פסוק ממש. ואהבת לרעך כמוך. עוד שנייה, אנחנו ביום העצמאות ונציין את הפלא הזה שקוראים לו מדינת ישראל. כן, כן, למרות המצב, פלא. עם ישראל חזר הביתה מאלפי קהילות שונות, לכל אחד דעה משלו, השקפה משלו. הכיתוב והריב בתוך החברה הישראלית פנימה הם האיום הגדול ביותר על הישרדותנו פה. אנחנו מאוד טובים בלדבר ולצעוק אחד על השני, והרבה פחות טובים בלדבר אחד עם השני. הפרשה באה ואומרת, אל תיתנו לכעסים להצטבר, אל תיתנו לשנאה להתבשל בפנים, תבנו גשרים, תהיו בתקשורת אחד עם השני, גם אם יש מחלוקות, תתעלו מעליהם, ורבק, תאהבו אחד את השני.